שלום. לפרויקט החדש של עידן רייכל החלטנו ללכת למקום שבו לא דרכה כף רגל מאדם מעולם. הלכנו למושבה. תגיד, אתה רוצה לעשות איתי שיר? בפרויקט החדש של עידן החלטנו ללכת למקום שרגל אדם לא דרכה בו זה שנים, מאז תקופת ההריסון, המושבה. היי, אתה רוצה לשיר איתי בפרויקט החדש? שיר מספר 3, עידן רייכל והניאנדרטל.